רגע, אבל שאלה קטנה. צריך להזהיר לפני זה, לפני ש... לא מסוכן הדבר הזה. כן, זה דרך אגב לא צחוק. למי שלא מוכן, למי שלא מוכן, גם יכול לתפוס את זה בצורה מעוותת, וראיתי את זה קורה. דבר שני, יכול ליצור בו קונפליקט מאוד גדול, ויכול, הוא לא מוכן, ובעצם זה הורס לו את מה שהוא כל כך השקיע והאמין. אז... זה לא הורס לכולם? לא, זה כי האשליה היא כל כך חזקה, שאם מישהו זז מזה מהר מאוד היא מופיעה, מזדהים איתה וגמרנו בתוך החלום, והם כבר לא זוכים כלום. מישהו זז אפילו. למה זה מסוכן שם? אז אני לא מבינה. כי זה יכול להרער לך את כל מערכת האמונות שלי. כן, זה רק, הסכנה היא, לכאורה אין סכנה, זה רק זמני. העניין הוא שגם בשביל המחשבה היא נחשפה למשהו, וברגע שהיא זזה מזה והיא נכנסה לחלום, בשבילה למה שהיא נחשפה לידע, זה עוד דבר כמו כל דבר. ואז לפעמים היא לא תחזור לזה, אנחנו לא יודעים כמה זמן. למה היא לא תחזור? לידע. להתעסק, להעמיק לתוך עצמך. אני משתף את, את הסיפור שבעבר עבדתי עם כלבים, ואימנו אותם למצוא אנשים שהם להצלה, שהם נאבדו בטבע. אז הכלב, כשהוא היה לו על הקולה כזה משהו שהוא היה יכול לתפוס ולהחזיק בפה. אז נניח הוא היה יורד למטה לוואדי, אני לא יורד איתו. הוא יורד למטה לוואדי, פתאום הוא רואה מישהו פצוע שוכב על, ליד העץ, הוא היה תופס את הדבר הזה, שהוא אהב גם, הוא היה רץ אליי. כשהוא היה חוזר, כשהייתי רואה, הייתי אומר לו, תראה לי איפה הוא, והוא היה מחזר אותי אליי. אם הוא היה חוזר אליי, ואני לא הייתי קולט שזה בפה, ולא הייתי אומר לו, תראה לי, הוא היה עוזב את זה. לבן אדם, הוא לא היה חוזר בחיים יותר. כי מבחינתו, מה הוא עשה? הוא סימן אותו. הוא כבר מצא אותו. הוא מצא אותו. או זה לא היה נופל לו, כי מאמנים אותו גם כשזה נופל לו, כשהוא חוזר חזרה, הוא מחזיק, הוא מרים את זה עוד פעם. כי הוא, האסוציאציה שלו זה לבוא אליי עם זה בפה כשהוא מצא מישהו. זה התנאיה. כן. זאת התנאיה כן. שלו. רק אם אני לא קשוב ולא מזהה את זה, ומישהו מה... וזה יכול לקרות, מפספס. מעניין של חיים ומוות. כן, הוא עוזב את זה. הוא לא חוזר לשם. בחיים יותר, גם אם הוא יחזור, הוא ימשיך הלאה, הוא לא יחפש אותו בן אדם יותר. מבחינת הוא עושה. הוא עשה את שלו. הוא סימן. עכשיו, זה יכול להיות פספוס פה למישהו. הוא נחשף למשהו שהוא... זה הידע שממן, דרך הידע הזה מתעוררים מהחלום. אבל זה הידע הזה למי שיש לו 30 שנה אמונות אחרות, זה מתנגש. כן, לא רק 30 שנה. יותר, בדיוק. אנחנו לא יודעים כמה. בדיוק. וכשהאימא שלי באה ושואלת אותי מה הוא למד, איך את יכולה לדעת שזה הדבר, לא משנה, אני אומרת, אפילו אמונות של אנשים אחרים ש... איך באמת? אני חושבת שבעצם כל מי שנחשף בשלב מסוים, אני רואה את זה אצלי, זה יוצר דילמה מאוד גדולה. נכון. זה רק שלב. בואו אני אסביר עוד דבר. תראו, נניח, אתם אם אתם לא חווים את עצמכם ויכולים לנוח בתוך עצמכם, או מיקוד ממש להקשיב ולקרוא ולעשות עבודה והבדלה באופן רציף, אם עכשיו אתם נחשפים לידע, ובידע אתם מבינים שיש לוותר על כל מיני רעיונות, ואתם פותחים חלל בתוך, של עצמכם בחיים, מה שקורה, בגלל שאתם לא ממשיכים, אם אתם לא ממשיכים להעמיק, או חווים את עצמכם, או ממשיכים לעשות עבודה, אתם תפגשו
המון כאב, המון סבל, קונפליקט יצוף כתוצאה מזה. וזה אומר, אתם רק מנטלית ניסיתם לפוץ איזה קפיצה, שבאבולוציה, בחוויה אצלכם, היא לא, היא, זה, אתם לא חווים אותה. אין מוכנות. אין מוכנות. רק מנטלית, התודעה אמרה, כן, אני כבר רוצה להיות שם. ואנשים באים ואומרים לי, אני כבר מבין, אין לי למה ללכת לעבודה יותר, להפסיק לעבוד. אני אומר להם, תדעו לכם, אתם משחקים פה במשהו מאוד מאוד עדין. אם זה מה שאתם רואים, בסדר. כי הם אומרים לי, כל מה שיש זה רק לעשות עבודה. כמה אתה יכול, ואם לא תהיה לך עבודה, ולא תהיה לך הכנסה, אז מה אנשים אומרים לי? אני שמתי לב שאם עצרתי, לפעמים הם עוצרים לשבועיים, שלושה, חודש, חודשיים, אומרים, הכל נפתח לי. אני אומר להם, כן, הכל תודה. מה קורה אם זה לא ייפתח לך עכשיו 10 שנים? אתה יכול להכיל את כל מה שיופיע בתוכך? אתה מוכן? לכן, יותר חשוב זה שהמכה היא זאת שתוביל אתכם. החוויה היא זאת שתוביל אתכם. העיסוק הרציף בזה הוא שיוביל אתכם, ולא הרעיון, הרעיון הסקסי של זה. רק בביצוע אין לכם, אין לתודעה את היכולת הזאת. ואז זה כמו קפיצה ואתה קופץ לתוך וקום. זה כמו הבחור שדיברת איתו מאנגליה, ששאל אותך בצורה אחרת, איך אני מתעורר אינסטנט מהחלום הזה, כי לא בא לי לעבור את לחוש את הכאב. בדרך כזאת או אחרת. הוא שאל אותך איך אני, מה הדרך הכי מהירה לחוות את עצמי, להתעורר. ואז מה? כן, דרך כל החיים. אין איזה כדור. כן, ומה בעצם? זה דרך, זה אורח חיים. עבר דרכי. זה לא אורח חיים, זה אני החזרתי אותו בדיוק הפוך. החזרתי אותו להתחיל הכל מההתחלה. תחזור לגוף. פיזי, תחזור לגוף. לך תעשה ויפאסנה, תעבוד עם התחושות. הוא היה מבוהל מהתחושות שעלו לו. תתחיל ללכת יחף. שים לב לתזונה. שים לב לתזונה. לך, הוא גר קרוב לים, כל יום 45 דקות, תתחיל לעמוד כל יום, תשב. הוא רצה רק במחשבות, רק זה הוא כמו בניוטרל, הוא לא מצח כלום. אין לך דיסק של זה? האמת מחקתי. לא, דיסק של איך לעשות את זה אינסטנט. הוראות הפעלה. הוא עובד על הפטרן. אז זה בדיוק הפוך. אז לכן המשיכה, מה שחשוב זה כמה זה מושך אתכם, וזה מושך אתכם דרך פעולה פנימית וחוויה, לא כאיזה רעיון. שאין לו שום קשר למה שאתם במציאות, איך שאתם חיים במציאות. נכון, אני מוצאת כל הזמן שאני שואלת את עצמי, עד איפה את מוכנה לרדת לשם? בתהליך שאת עוברת, עד איפה את מוכנה לרדת? Down the rabbit hole. מה? לא! למה ממש לרדת? למה לרדת? לא, כי הכוונה שלי לרדת, אני לא עובדת ואני אומרת, אוקיי, כשנגיד ממש המצוקה הכלכלית תתחיל להיות קשה, את תהיה עדיין מוכנה להישאר שם, אם היא תתחיל. את תהיה עדיין מוכנה להישאר שם ולהגיד אני רוצה למצוא את המקום שמתאים לי, כי יש לי זה. זאת אומרת, זה כל הזמן עולה, יש פה מין... היקום השלם למי שעושה עבודה, תראה. בינתיים זה עובד. אני לא יודע. לא, אבל... זה גם לא כל כך, זה עוד רעיון שהוא לא אמיתי. זה תקווה, אמונה. כן, כן, זה רק אמונה. אנשים שעושים עבודה לעומק, הם יגידו לכם אותנטית, אתם עושים עבודה, don't look for happy ending. הם גם לא חושבים על... אל תחפשו happy ending, לא הוליווד כאן. תתירו הכל, תחוו את עצמכם, אתם תחוו שזה שום דבר. מה שאתם דמיינתם שאמיתי לא נוגע בעצמכם.
אדם גם נאור יכול לחוות מה שנראה למישהו אחר, כל מיני קשיים בחיים. רק זה לא החוויה שלו בינו לבין עצמו. הוא חווה שהוא לא זז, הוא לא משתנה, שום דבר לא משפיע על מי שהוא באמת.